6 שנים עברו מאז פרסום המכתב, הקדיח תבשילו. היה כאן איזה יהודי באזור שקם בחוצפה נוראה כנגד אבי מורי, והמקום הראשון ששמעו בקול אבי מורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, וגרשו אותו, זה היה המקום הזה. יישר כוחכם. כעת הרב אמנון יצחק חושף את הקלטת השיחה עם יגאל כהן, יוזם השאלה לרב עובדיה יוסף. אני חשבתי לפתור את הבעיה על ידי שאני אשלח מכתב שהרב מחזק פה את הציבור. אם אתם רוצים אפילו, אין לי אותו פה, כי שלחתי אותו בפקסים ממקום אחר. עם מי אמרת את השאלה? קריספל. זה האויב הגדול. לאחר שמיעת השיחה תחשפו למסכת שקרים ובדיות מצד האיש הקורא לעצמו דיין, גאון ומחזיר בתשובה. ההקלטה המלאה עם ניתוח השיחה המעמיק. הלו. שלום הרב יגאל. בוקר טוב, מה שלומך? ברוך השם. זה ימים אני עובר פה כפרת הבנות. יגאלי, אתה כבר מנסה להקדים תרופה למכה? כן, מישהו צלצל אליי עכשיו בשם עיתונאי שאומר ששלחתם מכתב לרב עובדיה וקיבלתם תשובה? כן, רציתי להתקשר אליכם בבוקר. הציבור פה כבר ממש רואה את חיי, ממש רואה את חיי. הם מתקשרים ללא ערף הביתה, מתקשרים... אני חשבתי לפתור את הבעיה על ידי שאני אשלח מכתב שהרב מחזק פה את הציבור, שיש פה אנשים שמתחזקים. חשבתי לפתור ככה את הבעיה ולהגיד להם, מרן אמר שהרב נותן שיעורים, שיעורי תורה והכל. כתבתי לו מכתב עם דברים טובים עליכם. וביקשתי, התקשרו אליי גם מהבית שלו, מה אתה עושה, מה אתה זה, מה אתה זה. אמרתי, אני אשלח מכתב למרן, אני אכתוב לו מה שהרב עושה פה, שהרב החליט. עכשיו, שלחתי לו מכתב ביום שישי. אם אתם רוצים אפילו, אין לי אותו פה, כי שלחתי אותו בפקסים ממקום אחר. ביקשתי מהם, התחננתי, רבותיי, זה מכתב אישי, אל תפרסמו את זה, אל תעשו שום דבר. אתמול מתקשר אליי בן אדם, לפני, לא קיבלתי אפילו תשובה. מתקשר אליי משהו עקיבא נובק, השאיר לי הודעה, אנחנו רוצים שתחזור אלינו, אנחנו צריכים תגובות. כל הלילה אני חושב על זה, מה אני עושה עם זה, אני לא יודע מה לעשות עם זה כבר. למה אתה מגמגם ונשמע מפוחד? אקדים לך כמה דברים להזכירך. שיחה זו הייתה בצהרי יום ראשון. לדבריך שלחת את המכתב ביום שישי, והתשובה התפרסמה על ידי יהודית, בו ביום במכתב המזויף הקדיח תבשילו. כיוון שכל התבשיל נרקח על ידכם, כפי שהתברר בהמשך השיחה. אתה מספר שבמוצאי שבת צלצל העיתונאי שבידו המכתב והתשובה השקרית מיום שישי, וביקש ממך תגובה על כך, ואתה לא ענית לו כביכול. ואתה אומר שכל הלילה לא ישנת, ובבוקר רצית לצלצל אליי, ורק בצהריים, לאחר שצלצלתי אליך, נזכרת שרצית לצלצל אליי בבוקר. ועתה אתה מתמם שאינך יודע מה הייתה תשובת הרב עובדיה, כשכל העולם יודעים זאת כבר מיום שישי. והשאלות הנשאלות הן, מדוע שלחת מכתב לרב עובדיה בכלל, ומה או מי אילץ אותך לכך? ובקטע שנשמע עתה, יש לך כמה גרסאות. אחת, חשבתי לפתור את הבעיה על ידי שאני אשלח מכתב. 2, התקשרו אליי גם מהבית שלו. מה אתה עושה? מה אתה זה? מה אתה זה? אני אמרתי, אני אשלח מכתב למרן. לפי זה לא עלה בדעתך לשלוח את המכתב מיוזמתך, אלא כלשונך מתחלפת והשקרית. אתה אמרת להם לאור האיומים, אני אשלח מכתב למרן. גרסה שלישית, לגבי הפקס אמרת, אין לי אותו פה, כי שלחתי אותו בפקס ממקום אחר. גרסה רביעית, ביקשתי מהם, התחננתי, רבותיי,
זה מכתב אישי, אל תפרסמו את זה, אל תעשו שום דבר. אם כן, יש לי שאלה אליך, יגאלי. למה לא פנית אליי לפני ששלחת המכתב, אפילו אם כך עלה בדעתך? דבר פשוט ומתבקש, בפרט שידעת לדבריך מה הם זוממים. הלא הייתי אומר לך, אלך לי לדרכי, כפי שאמרתי לך מספר שבועות קודם. אלא שהכל היה מתוכנן בידיעתך מלאה. והראיה, שהרי דוד יוסף כבר דיבר נגדי בבית הכנסת לידך קודם למכתב, ואתה לא מחית בו, ואף אפשרת לו עוד פעמיים נוספות לדבר נגדי בבית הכנסת, למרות שידעת את סיבת הגעתו, וגם שיבח אותך בפניך ובפני המתפללים על שסילקת אותי כביכול מבית הכנסת, ולא מחית בו על השקר הזה, וגם לא הכחשת זאת. רשע מרושע שכמותך, ואתה משקר במצח נחושה ששלחת פקס. ואחר כך לשאלתי, עם מי שלחת את המכתב? נפלת בפח, וענית לי שקריספל הצורר לקח המכתב מידך. וגרסה נוספת לשאלה והיכן המכתב, ענית שאין לך אותו תחת ידך. אבל כידוע, כל מכתב ששולחים בפקס נמצא תחת ידך. ועוד אתה מציין בשיחה הזו שאיימו עליך מביתו של הרב עובדיה, והזכירו לך מה קיבלת ומה תפסיד, והתחננת שלא יפרסמו דבר, ביודעך שכן יפרסמו, כי הם לא צדיקים כדבריך. אם כן, שקרן נבזה, למה שיתפת פעולה איתם, ועוד מסרת מכתב ביד לקריספל? וגם לשקר צריך ללמוד, יא נוכל. האם שלחת את המכתב בפקס, או שקריספל לקח מידך? אינך אלא שקרן נאלח ועוקר תורה. הצטדקת במכתב שלא רצית לבטל שיעור תורה שלי כביכול בשאלתך לרב, וידעת שאתה עוקר את עולם התשובה בקנאתך. שהרי הזהרת אותם לא לפרסם את המכתב. אז לשיטת שקריך, למה נתת בידם מה שאתה יודע שאין לך שליטה עליו? והרשעים השסניקים הללו השתמשו דווקא בך ובמכתב חתום בשמך כמי שקרוב אליי, כדי לעקור את עולם התשובה שחיכו לזה 35 שנה, ושיתפת איתם פעולה כדי לסייע לאינטרסים שלך, כפי שעשית בבחירות הנוכחיות לרשויות המקומיות. פעם הורית להצביע לש"ס, ופעם לרב מזוז, לפי הלחץ והמשתלם לך על חשבונם של אחרים, וניצול תמימותם של אלה שעדיין לא הכירו את נחלוליך. על כן ידע כל איש ואישה מישראל שאינך גרוע מבלעם הרשע, שרצה לעקור את ישראל ולא עלתה בידו. ואילו אתה, יגאל כהן, הצלחת הרבה יותר מכל צוררי ישראל. לא הבנתי, אתה לא ראית את התשובה? התשובה עדיין לא ראיתי. הם לא שלחו לי תשובה. אין תשובה? אני לא יודע, אין לי מושג. אני התחננתי אליהם, אמרתי להם בבקשה מכם, אל תפרסמו שום מכתב בשמי, אני שולח שאלה כדי לפתור את הבעיה פה עם כל הבלגן הזה. שכחת שאמרת שעלה בדעתך לשלוח מכתב? עלה בדעתך לשלוח מכתב. זה עלה רק מדעתך לשלוח מכתב. ועתה אתה אומר שהיה לך דין ודברים עם הרשעים כמותך, שלא יפרסמו את דבר המכתב. ואיזה בלגן יש שאני מעביר שיעורי תורה, ובשביל מה השאלה במכתב? שאל אותי מה עושים ותקבל תשובה. עם מי עברת את השאלה? אחד בשם, איך קוראים לו? קריספל. לא הבנתי. האם אתם שומעים כמוני? לפקס קוראים קריספל? יא רשע ושקרן. ידעת שאתה מעביר את המכתב
על ידי הצורר הגדול שאיים עליך לעשות כן. ואתה משקר אותי בתוך פחות מדקה בשיחה זו? אז אם שכחת אזכירך, רק לפני 3 שבועות אמרת לי ששלחו אליך את דודו עמר, עוזרו של הראשון לציון, לאיים עליי ולומר לי שאם אסגור את המפלגה ייתנו לי להיכנס לרב עובדיה וגם ייתנו לי מכתב המלצה ממנו, ואם לא אסכים לסגור את המפלגה הרב עובדיה ידבר נגדי בלוויין במוצאי שבת. אז אמור לי, למה באו דווקא אליך? אם כן ידעת שמחפשים את ראשי, ואתה מתמם שעלה במחשבתך לבד לכתוב מכתב כאילו מיוזמתך, במקום לשאול אותי בשעה שאני קם בכל יום בשעה 4 בבוקר לתת שיעור לאברכים שלך במשך שנה. לא יכולת לשאול אותי מה אתה אומר על המצב? הרי כבר אמרתי לך על זה תשובה שאני מוכן ללכת בכל רגע. למה היית צריך לשלוח מכתב? יא שקרן שכמותך. זה האויב הגדול. קריסטל? כן, זה שהחתים את כל הרבנים נגדי עכשיו. אוי ואבוי. כן. זה השועלים. זה השועלים. אני עובר פה, תדעו לכם, אני עובר פה ממש, גם המשפחה שלי, מתקשרים הביתה אנשים, אברכים, מתקשרים בנאצות, והשם ירחם מה שקורה פה. שקרן ורמאי. אם עברת בכלל דבר כזה, או מצב כזה, אם כן היית מיד צריך להודיעני שאני גורם לך בעיות, שאני נותן שיעורי תורה, והיה נמנע ממך כל הצער המדומה שאתה בודה. שהרי אחרי כן בשיחה תאמר שכולם אוהבים אותי. אז מי עשה לך זאת? אנשים מבחוץ? וממתי אתה צריך להתחשב באנשי חוץ? בהיותך יודע מה אני עושה למענך ולמען הכלל. ואם שלא בשעת הבחירות, ואם היו באים אנשים מבחוץ ואומרים לך כדבר הזה, האם היית שואל את הרב עובדיה, יש שקרן ונוכל? ומה הם אמרו לך? ומה רצו ממך? עד כדי שלא נתנו לך מנוחה ולמשפחתך. אז בוא נקרא מה כתבת במכתב. וזה הנוסח. לפני כשנה התחיל למסור אצלנו הרב אמנון יצחק שליטה שיעור המתחיל בשעה 4:30 בבוקר עד לתפילת הנץ בנושא חובת הלבבות שער הביטחון. והנה לאחרונה פונים אליי אנשים מאנשי בית הכנסת בקהילה, תלמידי מרן, ושואלים האם ראוי שימשיך למסור שיעורים במקום הקרוי על שם מרן שליטה? ואני חושש על נפשי להפסיק שיעור תורה המחזק אנשים רבים, ולכן באתי בשאלה למרן שיכריע בנושא גורלי זה ויורה לנו הדרך אשר נלך בה. לא להאמין. על מה שלחת את המכתב כביכול? כל מה שהפריע לאלה שלא הניחו לך ולמשפחתך זה האם ראוי שימשיך למסור שיעורים במקום הקרוי על שם מרן שליטה? תגיד לי, אתה רציני או מטומטם? בשביל זה לשאול את הרב עובדיה שאלה? והלא אתה מציג עצמך ברבים כדיין וגאון, ואין לך תשובה לשאלה מטופשת זו? אם השם יביע עומר הוא המפריע, עדיף להחליף שם זה, למרות שאתה מחשיב את קדושתו כמי שאינו נמחק כשבעת שמות הקודש לשם הנכבד. הצחקתני. אבל זה עדיף מלמחוק יהודי עם מפעל של 35 שנה ומאות אלפי בעלי תשובה. לא כך, אדוני הדיין? אולי תזכור מי זה שהביא לך את המקרנים והמסכים ואת איש התפעול אלחנן להקרין בכל מוצאי שבת את שידורי הלוויין של הרב עובדיה. את זה מותר לי לעשות ואין תלונות, במקום שקרוי על שמו, יביע עומר.
ולהתרים עבורך 100,000 שקל ברבע שעה, מה שלא עשיתי לעצמי לטובת האברכים שלך, זה היה מותר על שם מקום יביע עומר? ולצבוע לך את בית הכנסת והחדר הפרטי ללא תמורה על ידי בני שפריר, זה מותר על שם יביע עומר? ושאשתי וביתי ישטפו את הבית כנסת בימי חמישי, זה מותר ביביע עומר? וכל זה על שם מרן. אז יש לי להציעך לשאול שאלה חשובה מאוד ודחופה. תשאל את הרב קנייבסקי או את הרב שלום כהן, היות וקראו מספר רחובות על שמו של הרב עובדיה, האם מותר לי להלוך בהם? יא טמבל, זו שאלה, זה אפילו לא בדיחה אנגלית. מסקנה, רק רצית להגיש את החבל לצווארי, כאילו זה פרווה להתעטף בה. ושאלת שאלה שאין בה כביכול משהו נגדי. אז איך קיבלת תשובה שהנה לקדיח תבשילו? היית צריך לקבל תשובה בהתאם לשאלה. שלא ימשיך למסור במקום שיעורים למשל על שמו של מרן יביע עומר. אך התשובה לא מעניין השאלה כלל, כיוון שכל התכנון היה למסור את המכתב שלך ובשמך, והתשובה הייתה ידועה ומוכנה מראש על ידי יהודית וחבר מרעיה כידוע, ועל זה ביקשת כביכול רחמים, אל תפרסמו. וכפי שהמשיכו ועשו כך במשך כל הבחירות, בפרסומים ברדיו, באתרים, במכתבים, בישיבות, בתואנות וטענות שקריות, כפי שהעיד עליהם הרב הגאון יעקב יוסף זכר צדיק לברכה, שהוא מכירם היטב שהם שקרנים ונוכלים, עושים משפטי שדה וסנהדרין של אסד. זה שועלים מחבלים כרמים. זה הגחזי הגדול. במצב, אני ממש לא בנוי לדברים האלה. אני חשבתי לברוח לחוץ לארץ, באמת, אני כבר משתגע מפה. מתי התכוונת לברוח רשע? לאחר המכתב או לפניו? ולמה עכשיו כן ברחת לחוץ לארץ? עכשיו במחירות הנוכחיות למועצות אמרת להצביע ש"ס והצטלמת עם נציג ש"ס, רק ש"ס. אחר כך הצטלמת עם נציג של הרב מזוז יחד, ואמרת רק מורי ורבי הרב מזוז יחד, ואחר כך לחצו עליך מכל הכיוונים וברחת לחוץ לארץ כמו זיקית נאלחה. לא הבנתי, אז מה, מאיימים עליך? מה אומרים? הכל, מה זה מאיימים עליי? השם ירחם, שאני לא רוצה אפילו אס-אמסים. אנשים ברחוב פוגשים אותי, אברכים, צועקים, ומרדכי מתקשרים. הבנתי. כאילו מה כבר אנחנו עושים? סך הכל לומדים תורה בעם ישראל. גם שלחתי לרב עובדיה, אמרתי לו, פה ציבור, מתחזק את השיעורים. הרב מחזק אותם. מה הבעיה? אני לא מבין. כן, יש בעיה, יש גחזים ושועלים שהם מספרים שכאילו אני יוצא נגד הרב עובדיה. אני כתבתי מפורש בשאלה, כתבתי הרב מלמד שיעורי תורה ומחזק את הציבור. יש לך את המכתב המקורי העתק? אני לא יודע, אני לא זוכר איפה נתתי אותו. אני אנסה להשיג אותו. עוד פעם שקרן נאלח. כל דקה 2 שקר נוסף המכחיש את הקודם. אם שלחת פקס, הוא נמצא מחוץ לפקס. ואם מסרת את המכתב ביד קריספל, אז איך תמצא אותו? מה עוד שעל המכתב שהתפרסם מן התאריך והשעה של המשלוח והשולח. אז זה לא נשלח בפקס, ואתה לא זוכר למי נתת אותו פתאום. אז נתת, שלחת, מה עשית? קודם אמרת שנתת לקריספל, עכשיו אתה לא יודע למי נתת, אז לא שלחת או כן שלחת? תחליט יא בחרית. אבל החוצפה שאפילו לא נותנים לך את התשובה ולוקחים תשובה שאתה לא יודע אפילו אם כתב אותה הרב, מה? אמרתי שאני נופל פה בידיים שזה לא אנשים צדיקים. חשבתי יחזירו לי את התשובה הפרטית וגמרנו, ועם זה אני אתמודד עם כל הציבור, אני אגיד להם הר"ן אמר ונגמר הסיפור. אבל קודם כל לא יחזירו לי את התשובה בכלל, ועכשיו אני מתנגד של עיתונאים,
יש פה הודעה של עקיבא נוביק, משהו? נוביק? אם ידעת שאתה נופל, אז למה לא שאלת את השאלה בעל פה? ושישיבו לך תשובה בעל פה. ואז תגיד לציבור שמסתובב ברחובות, כמובן לאחר שתחפש אותם את התשובה. וכך לא יוכלו להשתמש במכתבך שפחדת שישתמשו בו. אך ידעת שבלי מכתב זה לא יוכלו להגיד סתם הקדיח תבשילו, כי אז יתפרש שזה נגד המפלגה כוח להשפיע. אבל אם כתוב שאני מלמד תורה את הרבים בבית כנסת על שם הרב עובדיה יוסף יביע עומר, זה ודאי יובן שזה חילול השם גדול, וזה מעשה חמור שהקדיח תבשילו כמו ישו. יא חבורת ליצנים מטומטמים, ואף אחד לא קולט או לא רוצה לקלוט את הבלוף שאתה מוכר לי כעת בשיחה ואת התרגיל שעשיתם במשותף? כן, כן. אתה לדבר איתי, עוד לא חזרתי אליו אפילו. אמרתי, אני לא... מה אני עושה עכשיו? זה כבר ממש מגיע ל... אני לא רגיל במלחמות האלה, אני לא אדם כזה... מה הבעיה, טמבל? תשלח עוד פעם מכתב לרב עובדיה יוסף ותשאל אותו מה עושים. הרי זו הפעם כבר שאלה באמת כבדת משקל. מה עושים עם העיתונאי? הרי זה דבר שמדיר שינה מעיניך. ואם הרב עובדיה כבר נפטר, אתה יכול גם לצלצל לגייזי, הוא חולם אותו כל ערב, אולי הוא יעביר שאלה בשמך גם כן. אמרתי לך מההתחלה שזה מה שיהיה, לכן אני לא אלחץ עליך שום דבר, אני נפרוש משם ויסתדרו, למה לא? יגאל, ענני בבקשה. כשהתחילו לאיים וללחוץ עליך לדבריך שקריים כמובן, לא עשית את מה שהכנתי אותך מראש לכך באופן מיידי. והיית אומר לי צדקת, זה התחיל להגיע אליי וכדאי שתעזוב לטובת שנינו. ואז לא היית צריך לשלוח שום מכתב, לא בפקס ולא ביד, אלא ששיתפת איתם פעולה על תוצאה ידועה מראש, כיוון שאתה מודה בדבריך שהזהרת אותם וביקשת שלא יפרסמו את דבר המכתב, אז ידעת שהם יפרסמו. הרב הגאון יגאל כהן, השקרן, מחטיא הרבים, עוקר התורה בעולם התשובה. תראו לכם, שתהיו בריאים, אתם עושים מה שאתם חושבים שזה נכון, אבל אני פה ממש בצער גדול. אני אוהב אתכם, אני אוהב את המשפחה שלכם, כואב לי הלב, תדעו לכם. אשתי אפילו תספר לכם שאני ממש כמעט מגיע לבכי בדברים האלה. זה קשה מאוד לשמוע את הדברים. אז למה אינך בוכה גם עכשיו? תכף נשמע אותך כבר צוחק בהתפרצות. ולמה לא ברחת לחוץ לארץ כדבריך? ולמה לא הודעתני ולא חלקת עמי את כאבך? רק יושב בשמיים יודע את כל עלילותיך ויחזיר לך גמולך בראשך. מה לעשות, זה התיקון של הדור עכשיו, וזה הבירור האחרון. ככה מתבררים מי הם הולכים עם האמת ומי לא הולכים עם האמת. אז מה, אני לא מתקשר לנובי כזה? אתה רוצה לראות קודם את התשובה? לפעמים אני לא הייתי עונה לפני שאני מקבל תשובה בכתב ידו של הרב עובדיה יוסף שהוא כותב תשובה לשאלה הזאת. ואז מה אני עושה? כאילו שאינך יודע מה התשובה. ואתה דואג רק לעצמך, לי כבר אינך דואג, כי עשית את עבודתך נאמנה. קודם כל שבי את התשובה, שהתשובה תהיה כתובה. אתה מבין, אחרי שהתשובה כתובה, תגיב מה שתגיב, אבל קודם כל תראה תשובה. אני אשלח לכם את התשובה, אתם תחליטו מה לעשות, אני לא רוצה להתערב בזה. למה שתשלח לי את התגובה ואני אחליט? רשע. הרי אם את המכתב היית שולח לי, הכל היה נמנע. ואם אינך רוצה להתערב בזה, אז למה נכנסת לזה? הרצחת וגם ירשת רשע. אתה תלכלך עליי ואני אנקה אחריך? כמה רשעות יש במעשיך ובדבריך יגאל.
תראה, אחד מגדולי ישראל אמר לי במפורש, כל זמן שלא נעשה בדין, אי אפשר לדון בן אדם, וזה עבירה על ההלכה, עבירה דאורייתא על ההלכה בחושן משפט. שמוע בין אחיכם. אז אתה יודע את הדין. אז למה לא אמרת למאיימים שאסור לכתוב מכתב ולהפיל את האדם מבלי לשמוע אותו? ולמה לא שאלת בדין מה עליך לעשות? ולמה לא קראת אתה לי לבית דין למשל, אם לא רצית ללך, למרות שאמרתי לך מראש שאלך מרצוני? והשמעתיך בשיחה זו לפני כן ולא הכחשתני. ואם כן ידעת שאתה גם מכשיל את הרב עובדיה יוסף מבלי לקיים שמוע בין אחיכם, כפי שפסק הגאון הרב קנייבסקי לשאלתי בעניין. אז איך ציפית שיהיה משפט צדק ושפטתם צדק? ואם בעיניך הרב עובדיה גדול הדור ואתה קורא לעצמך גם דיין, אז איך אתה שולח מכתב ומעיד יחידי כעד אחד ומצפה לתשובה שהיא חייבת להיות נגד ההלכה? שהרי שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק אמרת בעצמך אתה לבדך, ולא ידעת שלא יקראו לי לשמוע אותי. שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, אין דבר כזה לעשות משפט שדה, לא ברדיו ולא בשום מקום, זה איסור דאורייתא. מי שדן מישהו שלא משנה מה מעלתו, דן מישהו בלי לשמוע אותו, עובר על איסור דאורייתא. כל מי שחותם על מכתבים כנגדי עובר על איסור דאורייתא. שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, זה הלכה פשוטה שכל בר ברב יודע אותה. אי אפשר להגיע להסכים שלום איתם אולי? חשבתי אולי משהו להגיע את הרוחות קצת. עכשיו אתה רוצה גם לצבור נקודות בש"ס על חשבוני לאחר עריפת ראשי, אתה גם רוצה למכור את גופתי. שוב, הרצחת וגם ירשת? אתה כנראה לא מבין, אין בכלל בעיה, מייצרים בעיה. זאת אומרת, אני ישבתי עם הרב בעדני וסיכמנו שאני מביא איזה נוסח שבזה אנחנו נגמור את הכל. יום אחרי זה גוררים אותו נגד רצונו לאשדוד והוא מדבר עליי דברים הטובים בציבור. ככה זה עובד. אבי ממרן הרשע מחתים רבנים ואמיר קריספל מחתים רבנים, אתה מבין? וככה זה עובד. ככה ש"ס בנויה. ש"ס בנויה עם גחזים, מלא גחזים. מה יהיה הסוף? הציבור פה נקרא, אני לא יודע אם אתם מודעים, אבל פה הציבור פה ממש אוהבים אתכם אבלים וחפויים ראש, כולם פוגעים בהם, כולם זה נהיה מצב של נקראים בין מרן לבין לכם, וזה לא טוב. לא הבנתי. אם הציבור אוהבים אותי, אז מי זה הציבור ששיקרת במכתב? והנה לאחרונה פונים אליי אנשים אנשי בית הכנסת והקהילה. וקודם אמרת בשיחה שאנשים ברחוב ובחנויות תופסים אותך. ולדבריך אתה רק נקרעים ביני לבין מרן. משמע שאוהבים את שנינו ואינם יודעים מה להחליט. רק שש"ס הבינו את הבעיה הזו ועשו את המעשה איתך להחריב את עולם התשובה כדי לבטל השפעתי על הציבור הזה, כדברי שדון ששון שלא ינהיג חלילה, כי זו הבעיה. אבל לא היה דבר כזה, אין דבר כזה, המציאו את זה. כן, אבל הציבור לא מבין את זה, הציבור הוא טיפש, הציבור אומר, אני שמעתי ברדיו, ביום חמש, לא יודע מתי הרב בעדני פה דיבר. אם הציבור טיפש, ואתה החכם היודע זאת, אז למה היית טיפש? לשלוח את המכתב בפקס או ביד, יהיה שקרן. כן. אני קיבלתי איומים, אל תפרסמו את זה בבקשה. אז בגלל שאיימו עליך, שפכת את דמי ביודעין? שהרי לדבריך הזהרת אותם בהיותך יודע שהם רשעים, ואיימו עליך. ואתה עוד אומר לי, אל תפרסם את זה? הרי עברת ביודעין על שפיכות דמים. ואל תעמוד על דם רעך. ומסרת אותי ביד רשעים ארורים, לעשות בי כטוב בעיניהם. דע לך רשע מרושע, שכל דמי בעלי התשובה שירדו לטמיון,
בחורבן התורה על צווארך וצוואר זרעך וכל מי שהשתתף איתך בקנוניה הזו. כן. מתקשרים אליי, אתה קיבלת מאיתנו וזה, קודקודים, או מישהו מתקשר ואומר לי דחוף, תשמע, הם פה חמים עליך, מה קרה? כאילו שחס ושלום אנחנו עושים בבית כנסת איזשהו מעשה פלילי. ואת כל זה שכחת לספר לי בתחילת השיחה, רשע שקרן. רק אמרת לי, עלה בדעתי לשלוח מכתב תמים לברר השאלה הגורלית. האם אפשר להמשיך ללמד בבית כנסת על שם מרן? ועכשיו אתה אומר שהופעלו עליך לחצים ואיומים והקודקודים צלצלו. ואל תספר, אל תגלה. אתה אומר לי, ואתה קיבלת מאיתנו. מה קיבלת? שוחד, כמובן. כדי שתעמוד ליום פקודה ותפרע את השטר ותמכור אותי בבחינת וגונב איש ומחרו. את מי שעזר לך בכל איבריו וגידיו. רשע מרושע. כן. הציבור ממש קרוע, אני ממש לא יודע איפה אני בא. אחים ברוך השם נושבים ולומדים, זה לא מעניין אותם, אבל אין אחד שלא עוצר אותי ברחוב, אפילו בקניות, רציתי לקנות קניות, מתגודדים סביבי, כאילו שאני מייצג אתכם, או מייצג את זה, וממש נלחמים נגדי. שלחו לי הודעות ב-SMS, אני לא יודע אם אני נותן בטלפון, מתקשרים לי הביתה לאשתי, תמחוק את השם מביע עומר, תתבייש לך, תתזה, כל מיני דברים כאלה. רמאי ושקרן. כל רגע אתה מעצים וממציא המצאות ובדיות נוספות. הרגע אמרת שאימו עליך קודקודים, ואמרו קיבלת מאיתנו, ושחמים עליך, ואמרו לך תמחק את השם יביע עומר, ושוב אתה חוזר ואומר שהציבור בכל מקום, כל אחד ואחד פוגש אותך ומאיים וכו'. עד מתי תשקר רמאי? אומר לך מה? מעתה ראוי לקרוא למקום הזה אחר מעשיך הלא אנושיים, חסרי החמלה, הרחמים וההגינות שעשית, יביע כומר. כן, זה ארחי פרחי, זה ידועים, הם עושים את זה להרבה אנשים, הם מאיימים על אנשים שיזרקו את הילדים שלהם מתלמודי תורה, אתה מבין? וככה זה עובד. אי אפשר לעשות שלום, אני לא יודע, אני אולי אנסה להציע להם שביתת אש לפחות, לא לדבר אחד על השני. עוד פעם רשע ושחקן? אז למה לא עשית זאת לפני המכתב השקרי שלך? על מה אתה מדבר? משה ויהודית מפעילים את כולם, על מה אתה מדבר? אולי כדאי לא לדבר עליהם, הרב, זה מלחמה... לעזוב אותם בשקט, לעשות את הפעולות שלכם, להגיד מה אתם טובים, לא להתייחס אליהם בכלל. אז למה לא הצעת להם את ההצעה הזו, בשעה שהם התחילו במלחמה? ואני אפילו לא הגבתי. אני לא מתייחס אליהם. שאלו אותי, אז אני עונה, לא שואלים אותי, אני לא מדבר. הכי טוב להגיד לא מתייחס אליהם, זה שיעשו מה שהם רוצים. ומאפיינים פה מערכת ממש חזקה. הרגשת את המערכת טוב, בפרט שאפשרת ונתת לדודי יוסף לחרף ולגדף אותי לידך בבית הכנסת לעיני כולם 3 פעמים. ואז כשלאחר הפעם השנייה יצאתי נגדך, התנצלת כביכול. היה שמועות או כל מיני, לא יודע איך הגיעו להבנה הזו שכאילו אני חלילה סילקתי את הרב אמנון מפה. וזה לא נכון, וחייבים להעמיד דברים על דיוקם. אני לא סילקתי אותו מפה, ולא אמרתי לו מילה אחת, אדרבה. הוא בזמנו ראה שזה יכול לסבך אותי מאוד, והוא עשה לי טובה והוא עזב מאליו, בלי שאמרתי לו. אדרבה, הוא עזר לנו הרבה פה. הוא עשה פה בזמנו תרמות לבית המדרש, גם הוא עצמו תרם לפה כמה וכמה פעמים. יש לי הכרת הטוב גדולה אליו, ולא חושב שכדאי להיכנס למלחמות ולדברים כאלה. אדרבה, המצווה שלנו היא כרגע להשכין שלום. התנצלת כביכול, אבל מיד חזרת לסורך.
ונתת לדודי יוסף שוב פעם שלישית להשמיע לכולם בנוכחותך שזרקת אותי מבית הכנסת, ועל כך מגיע לך יישר כוח גדול. ברשות אמר דעתה הגאון הרב יגאל כהן שליטה, שאני רוצה כאן רבותיי לנצל את ההזדמנות ולהעלות על נס את מה שהיה כאן, אם אתם זוכרים, לפני שנתיים, שהיה כאן איזה יהודי באזור שקם בחוצפה נוראה כנגד אבי מורי, והמקום הראשון ששמעו בקול אבי מורי זכר צדיק וקדוש לברכה וגרשו אותו, זה היה המקום הזה. יישר כוחכם. זה מקום, ברוך השם, מקום נפלא של תורה. הייתי כאן פעם חנוכה לפני שנתיים, פעם שנייה הייתי פה בשבת אחת. ברוך השם, מקום נפלא שיושבים גם אברכים, הרבה אברכים, וגם בעלי בתים יושבים ועוסקים בתורה. יהיה רצון שאמר הדעתרא יזכה להמשיך, להפיץ מעיינותיו חוצה, להגדיל תורה ולהאדירה באמת בלי משוא פנים, ימשיך בדרכו, אמן כן יהיה רצון. ונהנית מזה מאוד, והחרשת ולא בכית כמובן כמו ששיקרתני בתחילת השיחה. תדעו לכם, אשתי אפילו תספר לכם שאני ממש כמעט מגיע לבכי בדברים האלה. זה קשה מאוד לשמוע את הדברים. הם משתמשים גם בתשקורת, וגם עקיבא נוביק שצלצל לך הוא גם כן מכוחותיהם. מכוחותיהם הוא? בגלל זה הוא רוצה לפרסם את זה אולי. לא יודע אפילו מה התשובה, זה מה שמצחיק. נו ברור, ככה זה עובד. אני מבקש מכם רק דבר אחד, תדעו שאני אוהב אתכם, וכואב לי הלב, ממש, ליבי שותת דם מכל הסתרה הצרורה הזאת. אוי, זיקית שותתת דם. ברצוני להודיעך, יגעה לי, שזיקית אינה יכולה להחליף צבעים כל כך מהר כפי שאתה מצליח. אינך ממש נחש עקלתון ונחש בריח. מה לעשות, כבוד הרב, ככה זה בעולם. אני כל כך אומר לאשתי, היא אומרת לי, למה אתה ככה? אמרתי, אני לא מרגיש בנעים, אני מכיר את היהודי הזה כל כך הרבה זמן, אני אוהב אותו כל כך, על כל המעשים הנפלאים שאתם עושים. בסך הכל אנחנו רוצים לדלת שפצות פרחו בעולם. אוי רמאי, רשע, שקרן. עד עכשיו לא שמת לב מה אמרת בשיחה, וכמה פעמים שיקרת בה, ומה פעלת בפועל. הרי אחר שיחה זאת נתת לדודי לצאת נגדי בפעם השלישית כפי ששמענו. עד מתי רשעים יעלוזו? תגיד לאלה שיוצאים נגדך, אתם צריכים להתבייש. הרב אמנון יצחק הביא לי את המרקעים בשביל להראות את הרב עובדיה יוסף מוצאי שבת ואת המסרטה ואת הכל. זה לא ציבור ששומע הרב, ואנשים הם לא באים לשמוע. אתם מכירים את זה? יש אנשים שבאים לומר את מה שיש להם לומר וללכת. הם לא מחפשים לשמוע. אני שואל בן אדם שניגש אלינו ותגיד לי, אתה על הגב שלך רוצה להפסיק שיעור תורה בעם ישראל? שאנשים מתחזקים ממנו? זה מה שהם רוצים להגיד, יורים את מה שיש להם להגיד והולכים. בתחילת השיחה אמרת שהתכוונת במכתב לשאול את הרב עובדיה כנגד אלה שמטרידים אותך על מנת שהוא ישיב לך שאין בעיה להמשיך בשיעורי התורה וכך תוריד אותם מעליך. אני חשבתי לפתור את הבעיה על ידי שאני אשלח מכתב שהרב מחזק פה את הציבור שיש פה אנשים שמתחזקים. חשבתי לפתור ככה את הבעיה ולהגיד להם מרן אמר שהרב נותן שיעורי תורה והכל. ככה אמרת קודם בשיחה. ועכשיו אתה אומר שזה ציבור שלא שומע, רק משמיע והולך. אם כן לדבריך, למה שלחת את המכתב? מה התועלת אם הם לא שומעים? ולמי תשמיע מה הוא אמר? כן. מה לעשות? ככה זה הדברים.
אולי ננסה לפייט, יש מצב שאפשר, אולי יגיד למי שאפשר תשמעו, מספיק, בואו, אף אחד לא ידבר על אף אחד וגמרנו. תגיד, אתה חירש? מר יגאל כהן הדיין והגאון, הלא הסברתי לך 3 פעמים בטוב טעם ובטעמים ברורים. האם אינך מבין דברים פשוטים, יא טמבל? אתה יכול לנסות, אבל לא תצליח. אתה יכול להגיד שאתם מסכימים עם מה שאני אומר, שאף צד מדבר על הצד השני, כל אחד יגיד את הדברים הטובים שלו וזהו? אין בעיה שתגיד להם, יא מתמם שכמותך. רק האם שכחת שאמרת לי בשיחה, מאיימים עליי, אתה חייב לנו, קודקודים, ואל תפרסמו, והם לא צדיקים. הלא אם רצו היו פונים אליי בתחילה ולא באיומים כמו שעשו דרכך. ועל מי הם לא מאיימים בכוח? הרי זו מפלגת הטליבן והסנהדרין של אסד. ודאי, אני לא התחלתי בכל מקרה, הם התחילו. מרגע שהם התחילו ושלחו את הרב דוד אליך, מאז אני הגבתי. לפני שהם שלחו את הרב דוד לא הגבתי. הרב דוד היה מעודד שיעור תורה בכלל, זה לא היה קשור לפעמים. ומה תאמר על הפעם השנייה והשלישית? כשדודי יוסף הגיע ודיבר נגדי לידך שקרן ומשתף פעולה, שלחו אותו, כמו ששולחים את האחרים. עוד פעם מתמם. ומי איים עליך אם לא הוא והקודקודים האחרים? איך אתה נסבר את זה? אתה מנסה לעשות טוב כל מיני דברים לא טובים. שאני כבר לא אצא מזה, אין לך בעיה. רק עכשיו השאלה איך אתה תצא מזה. אתה הוא שהקדחת את תבשילך באמת. ואתה רוצה אתה שמי שחיסלת אותו ייתן לך עצות כיצד לצאת מזה. כמה רשעות ואנוכיות באיש קטן, גאון ודיין. נכון, מה לעשות? עכשיו לא הבנתי מה הקשר בין יביע עומר, למה יביע עומר מה זה? זה פסוק. השתחררת מהר מדי לצחוק, זיקיתון וחרדון, גם הפסוקים שייכים לש"ס. זה משהו מטורף, זה משהו מטורף. אני כואב לי הלב גם על כל הלשון הרע. אני לא יודע אם אמרו לכם, אבל אני בשבתות האחרונות מדבר רק על זה. עוד פעם כואב לך הלב? כן, אני לא פוחד מלשון הרע, למה אני מרוויח את כל הזכויות. לא, אבל חבל על ישראל, מה, הרב, לא אכפת לכם על ישראל חבל, ועליי לא חבל? ושכתבת עליי שאני מלמד בבית הכנסת על שם מרן, מה עם זה? לא חבל? מטומטם? הם לא אכפת להם, הם תורמים. מה, הם לא יודעים את זה, הם לא מבינים את החומרה. ואתה כן מבין יא רשע? כמה רשעות בהצגה הזו. הרי אתה ציינת שהם רשעים, וחששת מהם, ופתאום אתה מספר שאינם יודעים. הרי מועצת החכמים שפכה את דמי כמוך, והם ואתה לא מבינים את החומרה? הרי אם תראו חתולה נדרסת, תצטמררו, וכששוחטים אדם נקי ובר לבב, הנכם נהנים ומחככים ידיים, ומציגים הצגות כמוך על בכי בלילות. וכמו הכהן הגדול, לאחר איחולה בלוויין שאשרף עם התורה שלי, ולא אקום משינת הלילה, הוא כמובן אוהב אותי בהיותו כהן, רק שאבטל את המפלגה. או כמו דור רעי שבוכה עם בצל על הרב עובדיה. מה עושים? ממש כמו בהוליווד נשלפים עזרים טקטיים ומישהו מגיש לדרי בצל. בבקשה, רבי אריה, תחילה. לא רואה כבר בעיניים, לא רואה בעיניים. בעזרת השם מחר אתה תראה את האור הגדול, מבטיח לך. בשם השם, בעזרת השם, אתה תראה את זה. הבצל כבר לא חריב, כבר מרוב חצתי אותנו. בסדר, תלחץ עליו. עובדיה. שיצא לו ללמוד, תפתח את העיניים רבי אריה. די. הרב אריה, אל תתנדנד. בדיוק. די. יאללה חי. או בבחירות האחרונות שהוא ממש מתרגש וכואב על קוראי המודעות משני הצדדים.
בשעה שהוא מפעיל את אלחנן בוזגלו לקרוא מודעות בתשלום, כמו שמופיע בדוח. עכשיו, אני אומר לכם, הנזק הנוראי, חוץ מהמחלוקת שכואב לי הלב, שאני רואה קוראים מודעות ולא קוראים מודעות, משני הצדדים, זה כואב לי הלב. הנה כמה מפרטי ההוצאות לפניכם. 9,500 שקלים בעבור הפצת 200,000 מודעות נגד קול ברמה, 15,000 שקלים בעבור צוותים להסרת מודעות, ו30,000 שקלים על הדבקת גיליונות בעייתיים. של עולם, אני לא יודע מה חפץ חיים היה בדור הזה, מה הוא היה עושה? היה כותב את ספרו מחדש על שמך, כבעל לשון הרע ועוקר תורה. אם בן אדם תורם לך, אתה מין תרומה, אתה אומר לו חבל, אתה מפסיד את הכסף, אתה אומר לו תודה רבה. לא, אבל זה עם ישראל, זה לא, זה יהודים, זה אנשים ש... ואני לא יהודי. והבעלי תשובה שהרסת להם את החיים לא יהודים. והדורות שקיפחת לא יהודים. זה יהודים שלא חינכו אותם טוב, אתה מבין? עדיין הם צריכים שיחות מוסר לחזור בתשובה, מה לעשות? איך כל הזמן מדברים? אני משתגע מזה, אנשים לא מפחדים מיום הדין, לא מפחדים משום דבר. אם לא ידעת, אז תדע, מר יגאל כהן, הגאון והדיין, מוכר התותים לנשים, שגם בלי לדבר, עם מכתב אחד, מפסידים את העולם הבא. הרב רצאבי אמר להם, אין תרופה למכתכם, תדעו לכם, אתם מדברים? אין תרופה למכתכם. נתן דרשה מוצא שבת. מי אמר? הרב רצאבי דיבר שמה, כנגד אלה שמדברים נגדי. אמר אין תרופה למכתכם. אני גם דיברתי על זה שבת שעבר, גם בשבת דיברתי, ממש כל ה... איך לא ידעתי ולא שמעתי? והרי נמצא שם ומתפלל. אולי זה היה בחלום הלילה שדיברת כמוכי ירח? כן. מה טענו ביום הדין? אדם יגיע אחרי 120, הרי כל מילה שלו תבוא במשפט. מה תגידו על כל מילה שאתם מוציאים מהפה? זה עתה בשיחה זו, דנת את עצמך, אדון דיין. שיחה זו תושמע לך בשמיים, ויפרשו אותה לך טוב יותר ממני, וגם ישמיעו ויראו לך את כל שקריך וכוונותיך בשיחה זו, מעבר למה שחשפתי בפניך עתה. ברוך השם, הציבור אצלנו כן מבין, אבל באים אנשים מבחוץ, ואנשים באמת מתחזקים, אומרים תודה רבה, חיזקת אותנו, וגם האברכים, נתתי גם שיעור לאברכים בנושא הזה. כן. שלא התחיל גם אצלנו הבעירה הזאת, וממש הם באו והודו לי, אמרו לי, תשמע, אנחנו כל הערב התחילו לדבר על זה, וברוך השם השתקנו אותם, אנחנו לפה השתקנו אותם. אז למה לא יכולת להשפיע על כל הרשעים ששיתפת איתם יד אחת? בואו נעשה שלום באחדות עם הרב אמנון יצחק ונקדש שם שמיים ביחד. וזאת למה? כי רק דבר אחד גורלי הפריע לך. האם אפשר ללמד תורה במקום שנקרא על שם מרן? כן. אבל אנחנו קטנים, אני לא... מה ההשפעה שלנו? ההשפעה שלנו היא קטנה, זה השפעה על כל הריבונו של עולם. מה לכם ולמריבות הקטנות האלה? פעם נוספת הזיקית משנה עורה. קודם אמרת חיזקנו והשפענו, ועתה אתה אומר מה ההשפעה שלנו קטנה. נכון. איך המשפחה של הרב? בסדר? מעביר נושא, נגמרה מחסנית השקרים והשליפות. ברוך השם, בסדר גמור. כן? כן, אצלנו אין בעיה, אנחנו היינו מוכנים לכל. הילדים וזה לא מגיעים לידי מריבות או כל תגרות או כל מיני דברים כאלה? לא. הייתי אתמול, היה עצרת מחאה באשדוד, נגדי עם הרב בעדני ועוד 12 רבנים ביחד. דיברו נגדי, היו שם 200 איש, אצלי היו 800 איש, אל תשאל איזה אהדה, איזה דברים, כולם בוחרים כוח להשפיע, זה מה שמטריף אותם. צוחק שהוא משוחרר, כבר לא בוכה, לא מצטער, ולא שותה דם, כיוון שאנחנו לקראת סיום השיחה. זהו, חשבת שעברת את זה בשיחה הזאת, טעית בגדול, כי הכל מוקלט. הם לא מבינים מה יקרה, אנשים יוציאו את הספרים של הרב ויוציאו את הספרים של הבנים שלו, לא יקראו בהם, ואני מקווה שזה לא ייגמר ביותר גרוע.
הם חושבים שהם חזקים, אתה מבין? אבל הם לא מבינים שזו הטעות הכי פטלית. זה בהיסטוריה ייכתב, אתה מבין? איך נפלו גדולים. שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. לא מדברים בזמר פסול שלא רוצים אפילו לצאת נגדו עד שישמע דברו בבית דין. מדברים בגדול מזכי הרבים בדור, לא רוצים לשמוע, זה רק ויקנאו בו וישנאו אותו. זה כל המצב בסך הכל. ההיסטוריה חוזרת כל פעם. יש מצב שאפשר להפגיש אתכם עם הרב עובדיה? ליצן, הרי אתה יודע שלא מכניסים אותי. הרי דיברנו על זה כבר בעבר. אני כבר עובד על זה כמה שבועות, אף אחד לא מצליח. באמת? כן. הכי קרובים. דיברו גם עם יהודית. אמרו לה לא כדאי. היא לא שומעת, לא רוצה. רוצים מלחמה. רוצים מלחמה, בבקשה. אני לא מאמין שהם רוצים מלחמה, יש להם מה לעשות. לא מאמין? אז למה לא שמחת עליהם שנתת את המכתב? הרי הם ודאי רוצים שלום. שכחת שאמרת לי, שאמרת להם, אני לא רוצה בלגן? שקרן עלוב. אבל אתה לא מבין כנראה מה זה שנאה. כשיש שנאה, אז בן אדם מוכן גם למות בשביל השנאה. אתה לא מכיר את החיזבאללה, אתה לא מכיר את האלה, הם מוכנים להתפוצץ. אבל יש להם הרבה להפסיד, יש להם... נכון, והם יפסידו גם. והם יפסידו גם. אבל זהו, כרגע הם חושבים שהם על הסוס. ברגע אחרי זה הם יראו שמתחת אליו. תראה, הם עשו כבר את הטעות. עכשיו הם יאכלו את הפירות. השם ירחם עלינו, זה לא טוב, זה לא טוב, הציבור נכשל, הציבור נקרץ, נהיה פה בלגן שלם. איזה ציבור בדיוק אתה מתכוון? אלה שפגשו אותך בחנות? תגיד, גם לי אתה רוצה למכור תותים? ומה עם מאות אלפי בעלי תשובה שקראת את גורלם וגורל ילדיהם? זה לא ציבור? נכון. לא בריא, גם ככה כל הבחירות האלה זה צרה צורה, שגם נוסף גם זה על ה... אבל זה לא חריג, האשכנזים יותר גרוע, מה הבעיה? נו, אנחנו צריכים ללכת בדרכים שלהם? לא, אני רק אומר לך, במקרה שלי לא עשיתי שום דבר כלפי הרב עובדיה הפוך. אבל מה לעשות, אתה לא יכול לשלוט, אתה מבין, על השקרנים והרמאים. מה, דואג האדומי לא עשה עבודה טובה? כן, אבל הציבור, האנשים לא מבינים את זה ככה. נו, מה אכפת לי? מה אני יכול להגיד? אתה חושב שאני יכול עכשיו לחפש את כל המיליון אנשים ששומעים תשתיות ואני יכול להסביר לכל אחד אחד? אתם מציעים לה, הצעתם להם שלום והם לא מסכימים? זיקית, נשארת זיקית, נשארת זיקית. ודאי, לא רק זה, דיברתי כבר עם הרב בעדני וגררו אותו לזה. והוא הסכים? כן, אני אשמיע את הדברים, יש לי הקלטה שלו. תכתוב עכשיו מה אתה תגיד, תפרסם, ומה אתה דורש, מה זה שאין שלום. טוב. אבל זה לא עוזר, זה... אנשים רעים. אני חושב שכדאי לכם להיות מהנעלבים ואינם עולבים, לעזוב אותם, לא להתייחס אליהם, להמשיך בשלכם. לא צריך לענות להם, אל תהם כסיל קיבלתו, שמה לענות להם על זה? נכון, אבל עליך נאמר, ענה כסיל קיבלתו, לכן אני עונה לך. הציבור מחזיק את השתיקה שלכם כעוצמה. אתה מגמגם מה שאינך מתכוון. השתיקה שלכם כעוצמה. הציבור מחזיק את השתיקה שלכם כעוצמה. בסדר גמור. השם יהיה בעזרכם, אני אגיד לכם שלום לא תיפגעו ולזיכוי הרבים שלכם ימשיך להגדיל תורה ולאדירה. יתעצם ויתעצם. אמן כן יהי רצון. אמן ואמן, תודה רב. בשורות טובות, כל טוב. בדורשי השם לא יחסרו כל טוב. בדורשי ש"ס טוב לא יבוא עליהם.